האם בליית יונה על ידי הדג אכן הייתה? אמנם הגאון מווילנה מסביר את ספר יונה על דרך הרמז, הנשמה יונה, הנשמה נמשלה ליונה, יורדת לספינה, זה הגוף, נבלעת בגיהינום, תיקון, נפלטת, הכל אמת, אבל זה לא הפשט. זה דרך, הדרך הרמז. בליית יונה על ידי הדג, למה לא הייתה? היה מלאך אחד, כמובן סרדג מתאים, כי הלווייתנים יש להם שיניים מקצה לקצה צפופות, לא יכולים לבלוע דג. הם נוזנים מזגזי פלנקטון. אבל יש כאלה שכן שלא. היה מלאך אחד, לא זוכרים איזה ארץ, שנבלע על ידי דג. והוא היה, אבל הוא היה לא במערכת העיכול, אחרת היה נעקל, אלא במערכת הנשימה. אבל כמובן, הוא יצא משם, לא יודע, לבן, חיוור, ועם טראומה נפשית שאי אפשר לתאר, הוא מת מטראומה נפשית. עיין בפירוש שלי על ספר יונה, זה מובא. אם כן, יכול להיות דבר כזה. יש עוד פתרון, כידוע. נס. מישהו יאמר לקדוש ברוך הוא לא לעשות ניסים. הזכרנו לפני שבוע. לעומת בריאת העולם, הנס הזה זה אבק. מדוע קוראים ספר יונה ביום הכיפורים? כי הם עשו תשובה. אמנם התשובה שלהם לא הייתה שווה. גויים קרובי תשובה, עושים תשובה, קדימה אחורה, קדימה אחורה. אז למה שקדוש ברוך הוא קיבל? גם תשובה כזו זה תשובה. החזירים לי תשובה שלמה לפניך. גם תשובה לא שלמה זה תשובה. עושים מה שיכולים. גם תשובה שהוא ייפול שוב. גם תשובה שהוא יודע שהוא ייפול. זה תשובה. לא לוותר על זה. של הבית. מה אמת המידה של שאלות שיש לשאול את הרב ושאלות שצריך לפתור לבד? פשוט. שאלות שאדם יכול לפתור לבד, לפתור לבד. מה שלא יכול יודע לפתור לבד, נשאל את הרב. קודם כל, יש לו שאלה, יבדוק. כל הארונות מלא ספרים. שישבור את הראש, מה שנקרא עמלה של תורה, עד תום. אם אחרי שהוא שבר את הראש, אין לו תשובה, ישאל את הרב. ולפעמים גם כשיש לו תשובה, הוא לא בטוח. הוא אומר לרב, הרב, חשבתי ככה וככה. הרב מסכים, כן, זה לא רב. או לא מסכים, גם טוב. לא להיות עצלן. כן, אבל יש הרבה ספרים, אני לא יודע באיזה ספר. תשאל איזה ספר. לא. קודם תשבור את הראש לבד. באיזה ספר זה נמצא. לא הצלחת? תשאל את הרב. באיזה ספר? אני לא מדבר על אדם, הוא באמצע מדבר, הוא שואל אותי מתי שקיע, בסדר. היי, יוצא דופן. או יש לו, הוא נתקל בפקק 5 דקות לפני גזירת השבת, הוא מטלפן מה לעשות, בסדר, בסדר. שאת הדחק. אבל אדם, כידוע, צריך להיות ילל.
ראשי תיבות, יודע להסתדר לבד. צריך ללמוד, לפתור בעיות הלכתיות, אמוניות, לבד. משה רבנו, שרי עשרה, הוא לא יודע, שרי חמישים, הוא לא יודע, שרי מה, לא יודע, שרי אלפים. הוא לא ישירות כל שאלה משה רבנו. אפשר גם להוסיף, שרי אחד. הוא אחראי עם עצמו. כן. כן, אמרתי בסוף. גם אם הוא שבר את הראש, הוא יהיה למסקנה, הוא הולך לרב, הוא אומר הרב, חשבתי ככה, רק רציתי להיות בטוח, נכון? לא, זה לא משתדל להיות בטוח, אני בטוח בשורה, אני רוצה גם לקבל תשובה של הרב, אפשר להשאיר את תלמידי החכמים. לא, שימוש תלמידי החכמים, בשאלות שאתה לא יודע לפתור לבד. אני אומר לומר הרב, מתי ערבי, מתי השקיעה? הנה בלוח. אין לך לוח? לא, שימוש תלמידי חכמים. זה לא שימוש תלמידי חכמים. זה מבלבל במוח תלמידי. מה סדרי העדיפויות בתוצרת שמיטה? דבר ראשון, ירקות שישית. פירות אין בעיה. לפירות היום אין תושת שביעית, כי בפירות הולכים אחרי חניתה או חנתה. חנתה הייתה לפני ראש השנה. חוץ מאתרוג, ירקות לכיתה. חוץ מאתרוג שמחלוקת גם וגם. לכן האתרוגים שבשוק ודאי חנתו לפני ראש השנה, אבל גם לקטו אותם לפני ראש השנה. לימון, מחלוקת. האם הוא כמו אתרוג או כמו עץ? רוב הפוסקים הוא כמו עץ. יש מחמירים שיהיה כמו אתרוג. אז אם הוא נלקט אחרי ראש חודש, ראש השנה, קדושת שמיטה. אם כן, פירות אין בעיה, ירקות שישית. אבל אין עכשיו ירקות שישית. הרי זה נרקב. לפעמים יש איסום בקירור וכו' להחזיק מעמד, וגם יש שימורים, אז זה מחזיק מעמד הרבה זמן. אפשרות שנייה, למה לא עדיף שירקות קדוש? איסור ספיחים. מה שאדם זרע בשביעית, או שצמח לבד, זה איסור ספיחים. גזירה שמא יזרע ויגיד זה צמח לבד. אבל נגיע לזה. אז זה נקרא האוצר בדין. זה נראה במעט. שתיים, גידולים מנותקים. האם יש מצוות שמיטה אם יש גג? מחלוקת, כי כתוב שדה. האם יש קדושה שביעית אם יש רצפה חוצצת? לא, כתוב שדה. מחלוקת, מחלוקת. שניהם ביחד, שמיטה מדרבנן, משעת הדחק, אפשר להקל. אבל בבית עציץ, לא צריך להקל. אז על מי, אבל אם אין לי עציץ, על מי בפורים, איפה אני אתלה וייזתה? זה שאלה כבדה. עד פורים נראה. לא מכירים את השיר? את המן תלו על אתגר, או את וייזתה על הציץ. וכן, גידולים מנותקים. חממות וזה. שלוש, היתר מכירה. אדמות גוי, מותר. היתר מכירה. כבר זה השמיטה 19 מטר מכירה. הראשונה תרמת, אחר כך תרנו, תרסג, תפרש עין, הרב קוק חיזק מכל הכיוונים, וכל שמיטה מחזקים עוד פרט הלכתי. לא ניכנס לפרטים,
היתר מכירה. רביעי, אוצר בדין. מה זה אוצר בדין? בית הדין היה עומד בשער יאיר, אתה מגיע, תראה כמה יש לך, כמה יש לך ילדים, לא, זה יותר מדי. תביא, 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 מחסן, ליל שבת, מחלקים למי שצריך. מעולה. אחר כך, עוד יותר מעולה, שליחי בית דין הולכים ואוספים ומחלקים. לא, מעולה. אז מה עושים היום? החקלאי הוא מתמנה שליח בית דין, הוא אוסף ומחלקים. קושיה לא מחלקים, מביאים כסף. תירוץ זה לא על הפירות, זה על העבודה. על העבודה. אבל זה חידוש. ואם זה על העבודה צריך להיות אותו מחיר, פרי יפה או פרי לא יפה. תפוח כזה יפה יפה, או תפוח קטן כמוש, כמו שאוכלים בכמה ישיבות אחרות, זה צריך להיות אותו מחיר, קושיה. ולמנות בעל השדה של יח בית דין, קושיה. והרמב״ם לא הביא את זה, קושיה. חזון איש אמר, טוב, אפשר לסמוך על החזון איש. אבל זה פחות טוב מהיתר מכירה. כמובן, אחר כך נשמור קדושת שביעית. הוא אמר, למה לא לאכול פירות עם קדושת שביעית? מי אמר שיש מצווה לאכול פירות עם קדושת שביעית? הרמב״ם. תשובה א', כל הראשונים חולקים על הרמב״ם. רמב״ן. ב', כמעט כל האחרונים מפרשים שאתם לא מבינים טוב את הרמב״ן. אין מצווה לאכול. מה שכתוב, ואכלת, הכוונה לומר, אתה והגר והאדמה והבהמה. פתרון חמישי, כן? יש יותר מכירה ביחד עם אוצר בית דין. כן, למה לא? יותר מאשר אפשר, אפשר. הרב קוק מזכיר את זה. נוסף להיתר מכירה, חומרה אוצר בית דין. ואז זה לא בזה קדושת שביעית? בוודאי, זה חומרה אוצר בית דין. יש מעלה בחצר הפרטית שלי שאם יש ירק שהוא... איפה? בגינה. בגינה הפרטית. בגינה הפרטית, אם יש ירק שהוא גדל לפני השישי, אפשר עדיף לפתוח אותו בשביעית ואז יש לו מעלה שזה... לא, איך שרוצים. אמרנו שזה שיטת הרמב"ן שהוא דת יחיד והרוב לא פירשו אותו כך. פתרון חמישי, תוצרת גויים מן הארץ. כמובן, זה רע מאוד. אגב, כל הפתרונות מוקשים. חוץ כמובן מפירות שישית, ירקות שישית, ועל העץ, עכשיו, לא בסוף השנה. גויים מן הארץ זה קטסטרופה. מה, אתה תפרנס גויים, תפרנס יהודים? אתה צריך טיפול פסיכולוגי? מה זה פה? יתר על כן. מישהו מוכן לומר לי, איך פתאום לגויים יש פה אדמות? איך פתאום זה אדמה של גויים? הרי חשבתי שזה פה מלכות ישראל. איך זה עבר לגוי? אם הגוי יש לו קושן, כזה שטר מכירה שהוא קנה, זה שלו. אבל אם לא, איך פתאום זה שלו? אלא הוא בא לארץ והתיישב. זה נקרא גנב. זה לא שלו, הוא גנב. לא, הוא יושב פה מזמן יהושע בן נון. סיפורים. מלפני יהושע בן נון. הייתה חוקרת אמריקאית, ג'ון פיטרס, כזאת שמאלנית, לחקור פה, פליטים וזה וזה. אבל אישה ישרה. חקרה, חקרה, שואלים את הערבים, ממתי אתם פה? From time immemorial. או מבטא הערבי, From time immemorial. כלומר, מאז מקדם.
באמת שקרנים. כולם באו בזמן האחרון. ערבים מסכנים, נוודים, אין מה לאכול. באו החלוצים, יש חקלאות, וזה, באו. ואז התיישבו על אדמות. כי היה פה שלטון טורקי. והשלטון הטורקי אמר, מי שמתיישב על אדמה, אני נותן לו. ואפשר לדעת איך פתאום זה שייך לטורקים? הם כבשו. ואפשר לדעת אם כיבוש קונה באדמת ארץ ישראל? כיבוש קונה אם האמריקאים כובשים את האינדיאנים. אבל ארץ ישראל אין קניין כיבוש. אז הם גנבים. הרומאים גנבים, היוונים גנבים, הרומאים גנבים, צלבנים גנבים, הממלוכים גנבים, העות'מאנים גנבים, הערבים גנבים, הבריטים גנבים. גנב שגנב לגנב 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 הגיע אלינו. כל אחד צריך לשלם תשלום מכפל. אז זה כבר 2 בחזקת 10, שזה יוצא פי 1,000. אבל אנחנו מוותרים. אבל זה שלנו. אז טורקיה אמרה, מי שמתיישב על אדמה, הוא מאבד אותה, אני נותן לו. אבל הבג"ץ מקל עוד יותר. התיישב על אדמה, ולא עשה כלום. הוא אפילו לא יודע שזה אדמה שלו. אז יש אנשים מבולבלים על כל הראש, מקימים התנחלות, מחטטים, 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 מוצאים, ובניירות ישנות, שהטורקים נתנו את זה לערבי פלוני, מחפשים, מחפשים, תודה רבי פלוני, יש לך אדמה. תודה רבה. איזה מטורפים על כל הראש. הקיצור, אדמות ארץ ישראל שבידי ערבים, 99% מהם הם לא של ערבים. אז יוצא שאתה קונה לא של ערבים. פרדוקס. מי שקונה מערבים, הוא קונה מאדמה יהודית. מי שקונה מטר מחירה, הוא קונה מאדמה גויית. מעניין. אגב, הנקודה הזאת, שאדמות ארץ ישראל שייכות ליהודים, האדמו"ר מסאטמר הסכים עם זה. לכן אמר, אסור לכם לקנות פירות מערבים פה. צריך לקנות פירות מערבים מחוץ לארץ. אם האדמו"ר מסאטמר אומר שארץ ישראל שלנו, שלנו, של מדינת הכופרים. למה הבד"צים לא חוששים בזה? למה? למה הבד"צים החרדים לא חוששים בזה? כאילו, הם אמורים להיות חד רגע, למה הם לא חוששים בזה? תראה, אני לא יושב בבד"צים. אתה רוצה עכשיו כל הסוגיה מראש עד סוף? אין מספיק אוכל לאכול 20 שעות. הרב אליהו כתב את זה. בסדר? הרב אליהו. אבל למה הם לא חוששים לאוצר בית דין? למה הם לא חוששים לזה? ולמה הם לא חוששים שקונים מגויים והורסים את ה... כתוב קנו מיד עמיתך? צריך לקנות מיהודים, לא מגויים. אם אין ברירה, ולקנות מגויים מחוץ לארץ, אין מה לדבר. זה אסון עולמי. יהרוס לגמרי את הכלכלה של המדינה. ודאי שלא. אתה הורס את הכלכלה הישראלית, את החקלאות הישראלית. גם החקלאות הישראלית, היא עובדת קשה. החקלאי בקושי מרוויח. גוי מארץ זה לא הורס? מה? גוי מארץ זה לא הורס? פחות. הם משלמים לנו מיסים וזה וזה. אני אסביר. קודם כל, צריך לעזור ליהודים. ב', צריך להיזהר מהסגר חקלאי. כלומר, יחליטו לעשות, לכבוש מדינת ישראל, הסגר, לא מגיע ירקות. כולם ימות מרעב, נגמר הנושא. בלי לראות כדור אחד. תגידו, זה לא מציאותי. זה לא מציאותי. זה מה שקרה לרוסיה, שנקלעו למשבר של החיטה. כי
ישן אידיוט ליסנקו, אמר שהחקלאות שבנויה על הניתוחים של דרווין זה קפיטליסטי, זה חקלאות קפיטליסטית וזה, אבל למרק זה סוציאליסטי. מה זה למרק דרווין? זה מה נושא. וניתנו הוראה לנהל את החקלאות על פי היסודות ההתפתחותיים של למרק ולא של דרווין. הייתה רק בעיה אחת, החיטה לא ידעה את זה, היא לא למדה למרק, תוצאה לא היה מה לאכול. אישה עמדה לתור מ-4 בבוקר עד 8 בבוקר לקנות בשוק שחור לחם יבש לילדים. בסוף אמרו הרוסים לאמריקאים, תמכרו לנו חיטה. אמרו האמריקאים, יס, אם אתם משחררים את היהודים. שחררו את היהודים, עלו יהודים לארץ. כל זה בזכות ליסנקו. אנא לומר קדיש לעילוי נשמת ליס, האידיוט הזה. איך הקדוש ברוך הוא משתמש באידיוט? פילי פלוי. בארצות הברית החקלאות היא אדירה, אבל בשביל החקלאות ארצות הברית מדינה קפיטליסטית, שוק חופשי, וזה ליברלי, אבל הם עוזרים לחקלאות. איך הם עוזרים? כשהם רוצים הם עושים. חקלאות עצומה. פעם דיברתי עם אחד מחט, דיברנו, הוא אמר, עשיתי טיול באמריקה על אופנוע, פגשתי עוד אופנוען יחד, אחוות אופנוענים. הזמין אצלו, מה אתה? חקלאי. הוא אמר, מאיפה אתה בא? מדינת ישראל. שמעתי על זה, שם, זה בדרום ארצות הברית. מה זה הגודל של המדינה שלכם? מקצה לקצה. 300 קילומטר. זה הגודל של השדות שלי. רוצה לראות? כן? תעלה על המטוס. מרססים מטוס, זה גורם מטוס. אז לא לדאוג. אמריקאים, קפיטליסטים, ליברליים, אכזרים, הכל, אבל לא אידיוטים. אסור לפגוע בחקלאות. פיקוח נפש. מזמן הרב קוק וגודל, החקלאי המסכן יפשוט את הרגל. עכשיו זה יותר חמור לאין ערוך. זה החקלאות של הארץ. אז זה גם לא בסדר לקנות מהגויים מן הארץ. גם זה לא בסדר. זה גם לא בסדר שלא מחזקים בארץ את החקלאות. למה החקלאי מקבל חצי גרוש? כי יש פערי תיווך. המון פערי תיווך. אתה קונה עגבנייה שקל, הוא מקבל 10 אגורות. מה זה פה? זה שערוריה. אם יש לכם מישהו במשפחה או חבר חקלאי, תשאלו אותו. אבל לא, תביאו איתכם אחות, כי הוא יתעלף, כי הוא יספר את זה. לכן לא עולה על הדעת. אז גם החקלאים פה זה חטא ופשע. אבל משם? לא. שנה אחת הם, אחר כך אנחנו. אתה לא יודע מה זה, הם תופסים את השוק, אתה לא יכול לתפוס בחזרה. הלך לך כל השוק. הלך לך כל החקלאות. בקיצור, זה לא טוב. זה לא מימון מחבלים פה? מה? עם יבול נוכרים. יבול נוכרים ש... ליתר מכירה. לא יותר מכירה. הרב אמר ש... אמרתי שיש פתרונות. כן, הרב אמר שיבול נוכרים פחות חמור מיבול חול. כי אתה חושב ששם אין מחבלים. אתה חושב, הערבים בארץ רעים. הערבים בחוץ לארץ הם כאלה חמודים, עשו לנו מלחמת השחרור כזה בטעות, רצו תוך חצי יום להרוג את כל היישוב, וגם מלחמת ששת הימים זה סתם כזה לא, וגם מלחמת יום הכיפורים, אתה אומר, כן, לא, זה לא, הם חמודים,
והכי חמודים זה איראנים, הם מכינים פצצת אטום. זה ניסויים מדעיים, זה לא נגדנו. הבנת? אמריקה או אירופה? מה? לא הערבים שמסביב לארץ, אמריקה או אירופה, אירופה. הערבים ש... אתה מציע במקום לקנות מהערבים, נקנה מאמריקאים. אני ממנה אותך, שר החקלאות, בשם הישיבה. הבעיה שזה רחוק. עד שהעגבנייה מגיעה מארצות הברית לכאן, זה כבר רסק עגבנייה. הערבים הם על יד, קונים, זה לא. אי אפשר יותר מדי. אפשר אומנם קירור. קירור זה מדע גדול. יותר מדי קר, הולך. פחות מדי קר, הולך. לא כל דבר אפשר לשמור בקירור. ולא זמן עד אינסוף. הנה, הוא נעשה כבר חקלאי. אתה היית כמוני בקיבוץ 8 שנים? או אני הייתי בקיבוץ 8 שנים? הוא מלמד אותי חקלאי. גמרא אתה יכול ללמד, אבל לא חקלאי. זה מחלוקת. לפעמים יש ירקות כתוב, אוצר בית דין של הרב שלמה זלמנו ירבך. אנשים לא מבינים בדיוק. זה שאומרים הערבה לא חייבים, אבל יש שאומרים שכן, גם זה פתרון. טוב, אני אפשר לעשות את זה שם. לצערנו מזמינים פירות ועובדים לחול גם בשנים רגילות, לא רק בשמיטה. נכון, איך קוראים לזה? אצל הפוסקים, הווה לן דלא להוסיף. זה לא טוב, אבל אל תוסיף על הלא טוב. גם כל השנים קונים מערבים פה. יש גידולים שרק הם מגדלים. בסדר, צריך לתקן. על הראשונה אנחנו מצטערים, ואתה רוצה להוסיף עוד? נו באמת. בגלל השאלות שלך, הערב אתה לא אוכל פה. גם אתה. גם אתה. ככה משתיקים אנשים. טוב, שאלה אחרונה. האם מותר ל... הירקות הם שלהם, האדמה לא שלהם. אבל הרב קוק גם כתב בתשובה לקק"ל, שנמצאת בספר מאמרי ראייה, עם הכותרת, לא זוכר, מצוות יישוב הארץ, שאף על פי שכל האדמות הם שלנו, אנחנו עושים לפנים משורת הדין, מחמירים, ומשלמים לערבים על אדמות שהם שלנו. וממי הוא למד את זה? אברהם אבינו. מה, זה של עפרון בית סוהר, מערת המכפלה? זה של אברהם אבינו. היה צריך לבוא. תשמע, עפרון שיק, יש לך שעתיים לפנות את המערה. אם לא, אני מביא ג'יפ טולר. בסדר? או, מסתדר. ושכם, יעקב אבינו קנה, והקסיטה. למה הוא קנה? הוא אומר, חבר'ה, ואתה מפעיל מפה. אם לא, אני מרוקן מחסנית. ודוד המלך קנה את הר הבית. למה קנה הר הבית? חבר'ה, מחר אני מוריד פה פצצת גז מדמיע, עדין. גמרנו. לפני משורת הדין. אומרים חז"ל, שלושת המקומות האלה קנינו כדי שהגויים לא יוכלו לומר, זה לא שלכם. הבעיה שהגויים לא קראו את המדרש הזה, אז הם טוענים שזה שלנו. אז זה לפנים משורת הדין. לא לגנוב אדמות, לא לגנוב כלום. לא לגנוב חפצים, לגנוב דברים. יש הרבה יהודים גונבים מערבים. כי הארץ היא שלנו, מה זה קשור? פעם באה אליי ערבי לדין תורה עם יהודי. פועל ערבי. הוא לא יכול לפנות לבית משפט, כי הוא מקבל, עובד בלי תלוש. הוא לא שילם לי זה, זה, זה. אני מברר, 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 מברר. טוב, הפסקה 10 דקות. קראתי ליהודי. הוא צודק. אני אפסוק נגדך. תחזור בך. יותר יפה. חוזרים? הוא לא חוזר בו. פתאום הערבי מתפרץ. אתה שקרן. אתה גנב.
מול הרב שלך אתה משקר? איזה חילול השם. אתה רואה, כתבתי אותך לפני הרב, לא לפני הקאדי, כאילו היה בא לפני הקאדי. לא לגנוב מערבים שום דבר. הוויכוח הוא לא ויכוח שכנים, אדם הזו, אדם הזו. הוויכוח הוא לאומי. הארץ הזאת היא שלנו, לא שלנו. לכן לא, לא, אנחנו לא נגנוב מהם אדמות ושום דבר. אבל פה אנחנו מדברים על שמיטה. הם גנבים. כתוב בתורה שהם גנבים, ידו בכל. הוא יחלוק על פסוק? לא, עד כדי כך. לא. טוב, עד... אמרנו על שאלה האחרונה. למה צריך לעשות מידת חסידות? זה סתירה מנהובה. מידת חסידות זה דבר שלא צריך. כי אם צריך, זה לא מידת חסידות. לכן אם אתה אומר למה צריך מידת חסידות, אתה הרסת את המושג מידת חסידות. כי מידת חסידות זה דבר שלא צריך. הבנת את הקשר הלוגי? טוב, עוד כך.